בואי בעשרה, דף נ"ד, אשר מתחיל בעזרת השם, חצי שורה אחרונה של הדף הקודם. ממשיכים בדיני חזוקי. אומר הבירמיה בירואי, אומר רב יהודה. הימן דה שודליפטה בי פילה דה אריה דה גר. גר שמס וכל נכסיו נהפכו להפקר, לא היה לו ילדים. אדם הגיע לקרקע, רוצה לעשות בחזוקה, הוא רואה שיש בפילה. היו נקעים בקרקע. אז מה הוא עשה? הוא שודליפטה, הוא זרק לשם זרעי לפת. הוא לא עשה כלום יותר מזה, לא יה וחזוקה. מי טיימה? בעיד נדשו דה דלא ושיבכי. בשעה שהוא הפיל את הזרעים, לא היה שום שבח, לא היה שום תיקון בקרקע. אשת דקושובך, מה קורה אחר כך? הזרעים נשרשים והם מצמיחים כאן לפת. ממי לקושובך? זו פעולה שנעשית ממילא. זה לא נחשב כמאייסא חזוקה. הרסבאום אומר, זה לא דומה לרופק בפרוטה, שהוא עושה בגוף הקרקע חרישה ומשביח את הקרקע מיד. או שהוא משקה את הקרקע שלמדנו, או אם הוא היה זורע ומכסה את הזרעים, זה גם נחשב כתיקון. אבל כיוון שהוא לא חרש, הקיים היו מוכנים, הוא גם לא כיסה אחר כך. הוא רק זרע. פעולת זריעה כשלעצמה, היא לא נחשבת כתיקון לקרקע. תיקון נהיה ני, רק... כשזה, מתי השבחת הקרקע מתרחשת? כשהצמחים נשרשים ומתחילים לצמוח. אז זה כבר נעשה ממילא, זה רק גרומה כזו. מוסיף הרשבם, לכאורה, כשהלפת צמחה והוא אכל את הלפת, אז זה יהיה חזוקה. אומר הרשבם, אכילה ספיירס לא קונה. אכילה ספיירס רק יכולה לשמש כראייה, כשאדם אוכל פירות שלוש שנים, הוא יכול לטעון שהוא קנה זאת. אבל חזוק לקנות זה לא נעשה בלקיטת הפירות ולא באכילתם, כי צריך תיקון בקרקע בדומה לנועל גודר ופורץ. מוסיף הרשב"ם, למדנו בשיעור הקודם, שאדם מציע מצוי בנכסה הגר, הוא שוכב, אז הוא נהנה מגוף הקרקע, אז הוא קונה בחזוקה. אומר הרשב"ם, שם הוא נהנה גופו מן הקרקע, הקרקע משמשת לו כמו שעבד משמש לעודן. אז באמת זה נחשב כחזוקה. מסוג שונה, לא כתיקון, אלא כשימוש. אבל רק אכילת פירות זה לא, וכך גם הוכח לאלון. אומר שמואל, כמו שהזכרנו ממש כעת, שאכילה ספיירויס לא נחשבת כחזוקה. אז שמואל נותן כעת כמה דוגמאות של פעולות שיכולות להתפרש כאכילה ספיירויס, ויכולות להתפרש כתיקון. וצריך תמיד לראות מה הוא התכוון, ואיך זה מתפרש. אז דין ראשון, איימן דה פושח דיקלה. פושח זה לשון נטילת ענפים. לשון קיצוץ, כמו ביפשכיידי, כתוב באיכו. אז יש אנשים שמפשחים את הדקל, לצורך הדקל יש לה ענפים מרובים מדי, והם לא מניחים לו לגדל טוב פירות, אז זה כמו זימור בכרם, זה נחשב כתיקון. אז אם הוא עושה זאת באמת עדייתא דדיקלה, כדי להצמיח יותר פירות, כדי לתקן את הדקל, קונה זה נחשב כחזוקה. אבל אם הוא עושה זאת עדייתא דחי ווסק, הוא רוצה להכיל את בהמותיו בענפים של הדקל, הוא לא מתכוון לתקן את הדקל, אז לא יקונה. ואפילו שהוא אומר, אני רוצה כעת ללקט ענפים לצורך בהמותיי, אני רוצה בזה לעשות חזוק, חזוקה ולקנות. זה לא מועיל, כי כמו שאמרנו, אכילה ספיירה זה לא חזוקה. מה נאמר? אכילה ספיירה זה לא חזוקה, כי בעצם הוא לא מועיל, אבל כאן בעצם, אפילו שהוא לא מתכוון לתקן את הדקל, אבל הדקל נתקן מאליו, אומר הרשב"ם זה לא מספיק. זה כמו שאדם... הולך בשוק ואומר רוצה אני להחזיק בשדה פלוני. הוא אומר אני רוצה לקנות בחזוק. אז גם קר גם כאן. הוא קוצץ בדקל ואומר אני רוצה את הענפים לבהמות שלי. אבל אני רוצה לקנות בחזוק הזו. אתה לא עשית מייסר חזוק. למה? כי כדי שהדבר ייקרא כמייסר חזוק, צריך שתיים. שבאמת יעשה תיקון בקרקע. וגם יהיה מתכוון בתיקון הזה כדי לתקן לשם תיקון. אבל כאן שחסר את ההתנאה השני. כולו מתכוון לשם תיקון, הוא מתכוון לשם האכלת במותיו, אז זה לא יכול לשמש כחזוקה. וברות הגמורי, איך דומה? איך יודעים דעתו על דיקלה או דעתו על חיבוסה? שהוא יוכל לכפור ולומר אחר כך דעתא לדיקלה אבדי. אם הוא אומר בפירוש מה הוא מתכוון, אז הוא אומר, אבל אם הוא לא אומר ואחר כך הוא יטען, איך נדע? אז רואים באיזה צורה הוא עשה זאת. שוק על מהי גיסא ומהי גיסא. אם הוא ליקט קצת כאן, קצת כאן מכל הצדדים. אז זה עדייתא דא כך עושים, כדי לשפר את כל הדקל. אז ממילא, ייתכן באמת שהוא התכוון חייבוסה, אבל אז מספיק לי שייתכן עדייתא דקלה, אז אני אומר מסתום, כל אדם עדייתא להחזיק מתכוון. אז היכן שאפשר לפרש כך וכך, מפרשים זאת כתיקון. אבל כולם אחד גיסא, אבל אם הוא הוריד רק מצד אחד, אז זה מוכיח שעדייתא דא חייבוסה, כי זה מקלקל את האילן. שהוא מגלה את כולו מצד אחד, ומצד שני נשארים הרבה ענפים. אז זה ודא דאי תדע חבוסה, הוא לא חושש לאילן, ממילא אחר כך הוא יבוא ואיתן התכוונתי לטובת האילן, זה כלום. דין דומה, ואומר שמואל, אי מן דזו חזיקייה, מכבד ומטהר את השדה, שרוצה לזכות בה, מקסמים ועשבים רעים. אז אם הוא עושה זאת הדאי תדע רש, תהיה נוחה לחוש, קונה, <קש> זה תיקון בקרקע. הדאי תדע ללקט עצים לשרוף אותם? להשתמש בהם להעסקה? לא יקונה, כי כמו שאמרנו, כל לכיתת פירות איננה נחשבת כקיעין חזוקה. איך אדומה, איך מוכח ממאי סובה מתכוון? שוק על רב רבה וזוטרה, הוא אוסף את כל הקסמים, את כל העשבים, הקטנים, הגדולים, עדיי תדע ייתכן לתלות עדיי תדע ייתכן באמת שהוא מתכוון לשרפה, אבל מספיק לי שייתכן כדי שנוכל להאמין לו שהוא מתכוון לחזוקה. אבל שוק על רב רבה ושובק זוטרה, הוא ליקט רק את הגדולים. את הקטנים הוא עזב, למה? כי הגדולים הם רואים יותר להסקה, אז הדייטא דציווה. אותו דבר ואומר שמואל איימן דה אסקיל תיקלה. הוא מסיר את המכשולות ומשווה פני הקרקע כדי שתהיה חלקה. ויש בזה תיקון שעושים זאת לפני החרישה שלא תיכשל המחרשה במכשולות ותישבר. אז אם באמת הוא התכוון הדייטא קונה, זה דומה לחורש. הדייטא דה ביידורא לא יקונה. ביידורא זה בית הגורן. אז הרשב"א מסביר כך. אז זה ברור שאם הוא רוצה באמת להעמיד שם גורן קבוע, הוא רוצה בשטח זה שיש שם מקום לשטער בגורן. אז ודאי אין לכוחה זו כגדול מזו, הוא מתקן את המקום שיהיה ראוי לעשות בגורן. אבל לא באופן זה מדובר, סתם קרקע עומדת לחרישה. רק מה? באופן זמני מחליקים את המקום כדי לעשות גורן, הוא כובד שם את החיטים, ואחר כך שהוא מפנה את הפירות, אז שוב הוא חורש וזורע. אז בעצם הגורן כאן זה קלקול, זה לא תיקון לשדה. כי אפילו שהוא מתקן זה תיקון שסופו לסתור, אז דינו כקלקול, ולא רואים זאת כתיקון. נוהל גודה, רופק בפורטה, השקעת מים, זה כל תיקונים שנשארים. אין סופם לסותרן, ייתכן שזה תיקון זמני, אבל לא שיסתרו זאת בידיים. גורן זה סופו לקלקלו ולסותרו דאיקר דאה רלך שקיימה, לכן לא יקונה. איך דומה, איך רואים לפי מעשה, מה המתכוון? אז כך. יש בשדה, יש קצת בורות ויש קצת גבעות שמכשלות. אז אם שוקל מוליה, הוא לקח מקום מטל את האדמה ושודה בנאצה, והוא הכניס את האדמה הזו במקום של גומה, וכך המקום מתיישר, עדיין תדע הרי, אז אפשר לפרש, הוא עושה זאת כדי לחרוש, כדי שלא תתעכם מחשה. אבל מוליה במוליה ונאצה בנאצה, הוא לא חיפש לסתום את כל החורים ולהוריד את כל הגבעות, אלא יש, יש כאן תל, אז הוא הרחיב מקומו והשפילו. הוא קצת מנמיך אותו, הוא לוקח את הגובה של התל ושם את זה סביב, שלא יהיה זקוף כל כך. כמו חי נאצה בנאצה. הוא לקח את הגומה, והוא קצת חופר בצידיה, וכך הוא מכניס לה לאמצע, וזה משתווה. זאת אומרת, שהוא עושה כאן מקומות-מקומות, המקום הזה מתוקן, המקום הזה מתוקן. באופן כללי השדה נשארת, לא, לא, לא חלקה. אז זה עדיין תלבי במקומות האלה רוצה להעמיד גוירן, ולא לחרישה. אז ממילא, זה לא נחשב כחזוקה. הרשב"ם כותב כאן כל החזקות הללו בין בנכסה הגר לזכות מההפקר, בין במטון שאדם נותן לא לו, בין במכר, וגם ואח אם שחולקו כל אחד נוטל את חלקו מהירושה, הוא רוצה לעשות חזוקה כדי שלא יוכל אחר כך לחזור בהם, אז אותם כלדים. ודין נוסף דומה אומר שמואל. ואומר שמואל, איימן דפוסח מאיה בארי, הוא פותח שהמים ייכנסו לשדה. אז אם הוא עושה את הדייטא דהרא כדי להשקות את השדה, קונה זה חזוקה. הדייטא דקברה כדי לצוד דגים, לא יקונה. איך אדום איך רואים, מה כוונתו? פוסח טרי בובה. הוא פתח שתי שערים למים שיכנסו מהנהר לשדה. אחד לצד הנהר ייכנס המים, אחד מעייל, אחד מהפיק, ואחד בצד השני שהמים יצאו. אז הדייטא דקברה, הוא התכוון לצוד דגים. כי אם הוא התכוון להשקות את השדה, אז הוא עושה פתח אחד שהמים ייכנסו ויישארו שם. וגם הדגים, הם יוצדים שם אליהם. אבל אם הוא עושה שתי פתחים, זאת אומרת שאת המים הוא לא רוצה בכלל, הוא רוצה שהמים ייכנסו וייצאו, בינתיים הדגים יישארו בשדה. אבל אם הוא עושה באמת רק חד בו ברק פתח אחד לכניסת המים, עדיי תדארי, תכן באמת שהוא מתכוון, עדיי תדארי, ואז הוא יוכל באמת לקנות בחזוק. מספר את הגימורה, הייצה הייתה אישה דאוכלו דיקלה בתפשיכה טלי סרשנין. היה גר שמס, והוא הניח דקל. הלכה אישה ו-13 שנה, היא רצתה לזכות בחזוק, איזו חזוק היא עשתה? היא הסירה שם ענפים והאכילה את הבהמות שלה. והיא עשתה זאת באופן שרק מצד אחד, זאת אומרת שזה לא תיקון לדקל. אחרי 13 שנה, עושה, הוא הגיע אדם אחר, והוא שמע את ההיסטוריה של הדקל הזה, רופיק טוטה פורטה. הוא עדר תחת האילן, זה מועיל לאילן כמו חורש לזריעה. עושה לקמי דה-לוי. ואמר לו שהם באו כמי דמרוקוה, אוקמא ביודעי, הוא העמיד את הדקל ביד האדם הזה שרופק בפרוטה. עשוי הגיעה אישה שכבר 13 שנה קוצצת את הענפים של הדקל, קוצוב חוק המי. עומר לא אמר לה לוי, עומר רוקוה, מה העביד לך, מה אני יכול לעשות לך, דלא אחזיקס כדמרזיק אינשי, לא החזקת כמו שאנשים מחזיקים. אילו לא היית עושה עדיית דדיקלי, היית מסירה את הענפים מכל הצדדים. אז זה יכלת לטעון שעשית פה חזוקה, התכוונת לתיקון האילן. אבל לא עשית כך, אז ודאי שהתכוונת רק לבהמות. אפילו שרצית לקנות על ידי זה, לא קנית כאכילה ספיירס, זה לא כי היא חזוקה. עומר רב, הצור צור בניכסא הגר קונו. אז הרשב"ם אומר שבדף הקודם למדנו שסיוד וקיור בבית של גר, זה קונה, זה נחשב כחזוקה. אבל שם דיברנו שצריך דווקא אמו, כ... על אמו וכנגד הפתח. כי שם מדובר שהוא קייר ציורים בעלמא, מעשה צעצועים ופרחים. אבל כאן מדובר שהוא צר צורה, הוא צייר אל הקיר צורת חיה, עוף, זה חשוב, אז מספיק בצורה אחת, אפילו שאין בה גודל של אמו על אמו, וגם לא כנגד הפתח, זה גם מספיק חשוב, וקונו בחזו כזו. איך רואים זאת? אז כמו שהרשב"ם מסביר, רב לא אמר אף פעם את ההלכה הזו, הצורצור בנכסא גיר קונו. למדו זאת מהנהגתו של רב. דרב לאיקוני הוא לא קנה לגינסא דבי רב לגינה שהייתה סמוך לבית מדרשו אלא בצור סמיה הייתה גינה שהייתה שייכת לגר סמוך לבית מדרשו של רב והגרמס לא היה לו ילדים קרובים אחרים אין לו הלך רב ועל קיר הגינה הוא צורה, כדי להחזיק עמיקחנו נולמדים, שמה שאנחנו אומרים בשם רב שעצור צורה בניחסה בנכסא קונו. ויאקת הגימורי איתמר סודה המסוימס במצרו יש שדה שיש לה גבולות ברורים, יש לה מיצר בארבע רוחותיה, בארבע צדדיה. מיצר, דיברנו, זה הגבהה או הנמכה שעושים בגבול השדה. עומר אבו דאמר רב, כיוון שאיכ איש בו מכ או איש איכ הוד, כולו. בין במך אדם מוכר את השדה לחברו, בין מניח סגר, מספיק שהוא יכה במורה, במעדר מכה אחת, אז הוא קנה את כל השדה שמסוימת במצרו. כמובן בקרקע שעומדת לחרישה אם יעשה זה כך בבית זה לא חזוק זה רק קלקול. כך סובר אב ושמואל אמר לאי קונו אלא מוקוי מקושוי בלבד. רק המקום הזה, את הכמה סנטימטר האלו הוא זכה. אומר הרשבן, כמו שכבר הזכרנו דווקא בניח סאגר. אבל אם הוא קנה זאת מחברו והוא כבר שילם, אפילו עשר סודויז בעשר מדינויז והרזיג באכס מהם קונו כולנו אז ודאי שכאן בהקה הזו יקנה את כל השדה. אומר הרשב"ם, כידוע הכלל הוא שהרב ושמואל נחלקו אז אינכסה כשמואל בדינא, כאן הלכה כמו רב, כי רב נחמן, עשה, עבד עובד כרבוסי, פסק מותו, כמו שנראה בהמשך. מבררת הגמור ושאינא מסוימז במיצרו, אם זה שדה שאין לה גבולות ברורים. עד כמו, היא ביקה גדולה, היא פתוחה לשדות אחרים, או שהיא פתוחה לשוסורבים, עד כמה צריך לחפור, ויקנה את כולה עלי בן הרב. לפי שמואל ברור, שלא ייתכן שמסוימת, אז רק מקום הכהה, בין המסוימת יהיה יותר טוב. ודאי שגם בין המסוימת הוא צריך פשוט לעדור את כל השדה. אך לפי רב, שאם המסוימת מצרו מספיק קקה אחת, כמה צריך כשאין המסוימת. אומר הרב פופה, כדאוזיל תא יורה דתוירא דשוירא והודאו. אומר הרשבם, כשיחרוש צמד בקר שורה אחת מקצה גבול השדה ועד קצהו, והודה דהיינו, ובחזרתו יעשה עוד שורה אחרת, דהיינו, שתי שורות על פני כל השדה בשפתו אל שפתו, ממזרח למערב, מתוך כך קנה כל השדה גם מן הצפון לדרום. וכיוון דחרה שתי שורות על פני כל אורך השדה, או על כל רוחבו, אותו דבר מייעשה שתי, שתי שורות מצפון לדרום. כאילו חרש כולו שרחזיק בו מראשו ועד סופו. ויאק את הגימור, חידוש גדול של שמואל, ועוד מעט נראה את הקשר. למחלקס ברבו שמואל שהזכרנו כעת. נושא חדש בעיקרון, אומר רבי יהודה שמואל נכסי אויב את קויחובים, ארנקה כמדבור כמו הפקר, כל המחזיק בו הן זוכו בו הן. מה הכוונה? כל נכס של גוי. הכוונה היא כך, גוי שמכר קרקע לישראל. הגוי כבר קיבל את הכסף, הישראל עדיין לא עשה חזוקה, הוא אגם עדיין לא קיבל שטר. אז אם מגיע ישראל אחר והוא עושה חזוקה, הוא קונה. כאילו שזה הפקר כמו נכסי גר שמס, מי טיימי. אוי ותקויכו ועם הגוי המוכר מבחינתו, מכימותו זוזו ליודי, ברגע שהגיע הכסף מיד הלקח אליו, הסתלק לי, הוא הסתלק מהשדה. הרשב"א מסביר כל קניינו של גוי, זה רק בכסף, כמו שמובא המסכס קידושין. וברגע שהוא קיבל את הכסף, אז לגביו המכירה כבר הסתיימה, כבר לא יכולים לחזור זה בזה. מצד שני ישראל לא יקונה אדמות אשתור אלו עדיין. כמו שהזכרנו ליל, גם כשישראל קונה מישראל, אז אפילו שאנחנו יודעים שקרקע נקנית בכסף, בשטר או בחזוקה, אז אומרים שכסף לחוד, אם זה מקום שכותבים את השטר, עדיין אין לו סמיכות דעז, ורק אחרי שיכתבו את השטר, אז הוא יקנה. אז כל שכן שהוא קונה מגוי, שסתם גוי הוא אנס, הוא גנב, אז ודאי שאין בדעתו לקנות בלי שטר. הילקוך במצב העכשווי, הרי אין קמיד בו. מיד הגוי זה כבר יצא, ליד ישראל הקונה זה עדיין לא נכנס, אלא אם כן הוא היה עושה חזוק, כי אז הוא היה זוכה מזה מההפקר, או שהוא כבר מקבל שטר. ומילא המצב העכשווי, כל המחזיק בו הם, זוכו בו הם. אומר הרשב"ם, זה הכל בלוקח מגוי. אבל אם הוא קונה מישראל חברו, אז נכון, גם אמרנו שכסף עדיין לא קונה עד כתיבת השטר, אבל אז אה, זה הדדי, שניהם ישראלים. אז כמו שהוא עדיין לא קנה, גם הוא עדיין לא מכר. שניהם יכולים לחזור בהם, אז המילא אף אחד לא יכול לזכות, מה שאין כן בגוי, אז מבחינתו המקח כבר הסתיים. מביא הרשב"ם שיש מפרשים, שזה שהלך ותפס הוא צריך להחזיר את הכסף שהלוקח שילם לגוי. אבל הרשב"ם אומר ולי אין נראה כלל, כי אם כך למה קוראים לזה הרי אין כן מדבור? אלא זכה בהם לגמרי. עכשיו הראשון אם יכול להסתדר עם הגוי שיחזיר לו את הכסף, טוב מאוד, אם לא יפסיד. אבל זה כן. זה שבא והוא זכה, הוא רושה. כיוון שלוקח הראשון נתן כסף תמורת השדה, לגורם מעוני שמאפר בחררה לזכות, לזכות במאפקר ובא אחר ונוטל, שנקרא רושה, כמו שאומר מסכס קידושין, אז ודאי שגם כאן הוא נקרא רושה, שהוא מתערב והוא זוכה, במקום להשאיר זאת לכהנים. עומר לאבי לרב יוסף, וכי ייתכן כך שמעומר שמואל אוכה שהשני קונה בחזוקת בלי שטר מהגוי? ועומר שמואל יסוד. דינא דמלכוסא דינא. אומר הרשב"ם, כל מיסים וארנוניות ומנהגות של משפטי מלכים שרגילים להנהיג עם מלכותם, דינא הוא, שכל בני המלכות מקבלים עליהם מרצונם חוקי המלך ומשפטיו, ואילקור דין גומרו. ואין למחזיק אמור חברו על פי חוק המלך הנהוג בעיר, משום גזל, כי דינא מלכוסא דינא. זה נושא מאוד רחב, בעלו, לא ניכנס אליו. ומילא טוען אביי, ומלכה עומר, לא לקנה אריה אלא בהיגרתי. יש כאן חוק, כאן בבובל על כל פנים, שרק מי שיש בידו שטר מכירה מהמויכר, רק הוא זוכה בקרקע, בחזוקה לחוד, לא זוכים. ומילא, זה שבא ועשה חזוקה לא זכה. הלויקח הראשון, כשהוא יקבל את השטר מהגוי, אז הוא יזכה. כך שאל הבעל הרב יוסף, שלא ייתכן ששמואל אמר כזו הלוכה. עומר לי, אמר לו רב יוסף, אנו לא ידעני, לא יודע מה להגיד לך, אני רק יודע דבר אחד. עובדא ובדורא דרוסא. היה מעשה שהיה בדורי דרוסה שתי פירושים ברשבע עמוס שם מקום, או דורי זה כפר, דרעוסה של רועים. בישראל דזובן ארם בבית כוכבים. הוא שילם, עדיין לא עשה חזוקה, עדיין לא קיבל שטר. ועושה ישראל אחרינה, הגיע ישראל אחר, רופיק בפורטה, הוא עדר מעט בשדה, עושה לקמי דרב יהודה, שרוב מעשיו הוא שמע משמואל רבו, רוקמה ביודי דשני. אומר לי אומר לאבייה דורי דרוסי קומרס, משם אתה מביא ראייה? אוסום באגיה מטעם רבו. היה שדות תמונות, מה הכוונה? דינו גופיו, הבעלים הראשונים, הגוי, שכביכול מכר זאת לישראל, לא יהבו יהוה תסקל המלכה. הם לא נתנו את המס השנתי שצריך לתת למלך, הארנונה שמשלמים על הקרקע. ממילא מדינת דמאל חוסי, אז אין להם בעלות על זה כי זה משועבד למס, אז גם מה שהוא מכר זה כלום. זה השני שבא עבור רופק בפורטה, הוא אמר אני מחזיק בשדה, על סמך שאני אתן את הטסקה, ואז הוא מלכה אומר מאן דיואיב תעסקה, לכו לא להרי. מי שמתחייב לשלם את המס במקום בעל השדה, הוא זוכה בשדה, וחזוק כבלי שטר. אז ממילא לכן הוא זכה בזה, כי הגוי שהוא מכר זאת לראשון, הוא לא יכל למכור. אבל בקרקע ששייכת באמת לגוי, יש לו ירושם אבוי סוב, הוא משלם את המס, הוא מכר אותה לאדם אחר, מי אומר שאם באחר ואיזג בו מועצין, שהשני יכולה להחזיק? אדרבא, מועצין לא יסמיות ומחזירים לראשון, כשיהיה לו שטר מנמוך, כי דינני מלכוסי דינני. אז הרשב"ם ליל אומר, שרב יוסף ודאי ידע את היסוד של שמואל שדינני מלכוסי דינני. מה שהוא אומר לאבאייה, נו, לא ידעני, הוא, הוא ידע איך לתרץ את העניינים. אלא, הוא לא רצה להיכנס לזה. הוא אמר, אני לא יודע, אני יודע מה יעשה שויו. אבאייה אומר, אין רעייה מה יעשה שויו. אבל רבי יוסף לא חזר בו, כי הוא ידע ששמואל אמר את ההלכה הזו, כמו שאולמרט גם נביא. ומה שהקשינו מדין החוסי דינא, אז רבי יוסף יאמר, אין כזה דין מחוסי דינא. זאת אומרת, שהבאי אמר שיש כזה חוק, שרק מי שיש לו שטר קונה ולא בחזוקה. הוא סובר שאין כזה חוק. אז מה, הם נחלקו האם קיים כזה חוק או לא? איך ייתכן כזה ומחלואי אז נראה בעת השם בדף הבא שהראשון נמשלים של דומה ומתרצים זאת. עוד נקודה אומר הרשב"ם. שרבינו חנאל אל טוען שכיוון שהבעיה היא קשה ורבי יוסף כביכול לאה לא מה לתרץ כי הוא הביא היה רק מדורי דרוסה והבעיה הפריך לו את זה אז אין הלוכה כשמואל אבל הרשב"ם עצמו כמו שאמר רבי יוסף ודאי ידע איך לתרץ ולכן הוא כן פוסק כמו שמואל כי רב נחמן שהיה דיין מלכס הכבסי בדינא הוא דן כמו שמואל לאלון וגם הרבה המוירואים כשמואל סביר אלה כמון והשמייטין הסוגיה מסתיימת שאלה, ש... כמו שמואל, ומה ששמואל אמר דימה חוסי דינא, אז כמו שאמרנו, רבי יוסוף יאמר אין כזה חוק. מספר את הגימורי, וכאן נראה איך הסוגיה נכנסה לכאן. רב הונה זובן ארם אוהב את קויחובים. רב הונה עצמה לא כזה מעשה, הוא קנה קרקע מגוי. הוא שילם לגוי, ועדיין לא עשה חזוקה, וגם לא קיבל שטר מהגוי. עושה ישראל האחר רופיק בפורטה, הוא עדר קצת בשדה. עושה לכמיד הרב נחמן, אוקמה ביודי של השני. אומר לי, אמר לו, אבונה, מה ידע איתוך? למה אתה עושה כך? דעומר שמואל, ניכסי אויב את קויחו ומרין קמיד בו. לכן, אתה פסקת כך, וכל המרזיק בהם זוכו. אם אתה פוסק כמו שמואל, אתה הרב נחמן. להביא דלימה כאילו דשמואל, אז תפסוק כמו, מה שראינו לעיל, מה ששמואל אומר. דעומר שמואל, שאדם בא לזכות בשדה הפקר לא יקרנו אלו, עם הכושה בלבד. אז גם הישראל הזה הוא יזכה בכמה סנטימטרים שרופק בפרוטה, לא בכל השדה. הרשב"א מוסיף, אולי יכול לומר, לביד לימר כי כאידור די שמואל, שדינא מחוסא דינא, והוא יקנה רק בשטר. כי רבון עצמו מודה, הוא אומר, מי די תוך דה עומר שמואל ניכסת כחורם רמי כמידבות, אומר שזה מתאים הלכה שדינא מחוסא דינא. וצריך לתרץ שזה לא סותר, כמו שדיברנו לעיל. לכן הוא אמר לו רק, לפחות אתה סבור כמו שמואל, אז תהיה בי לגמרי כמו שמואל. עומר ליה, זה שתי הלכות שלא קשורות זו לזו. בזה אני פוסק כשמואל. בהיי, בשאלה בכ... כמה הוא זוכה, אנו, כמו שמתוקן כאן, כשמי צוח, כמו שאתה עצמך אמרת לעיל סבירה לי, דומה רב הונה, אתה עצמך, אמר רב, כיוון שני כשבו מה כוישך עוד, כונו כולו, אין קשר בין שתי הלכות. בזה אני פוסק כמו שמואל, ובזה אני פוסק כמו רב. ויהי הגיבורי עוד המוירואים, כמו שהזכרנו, לילה הרשב"ם אומר, שעוד המוירואים פסקו כמו שמואל, שולח רב הונה ברובין הוא שלח לומר כך, ישראל שלא כך סודם אוהב את קוייחובים. הוא שילם כסף, עדיין לא עשה חזוק, עדיין לא קיבל שטר, ובו ישראל אחר והחזיק בו, אין מועצינו ישראל מיודוי שזה שהחזיק בו. וכן היו רבי אובין ורבי לאה וכל רבי סיינו כאן בארץ ישראל שובין בדובו לפסוק כך. עד כאן דף נ"ד.